אתם חווים אולי תחושה של ניתוק וחוף שנקראת בשפה המקצועית דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה מגיל מאוד מאוד צעיר, מגיל ממש קטן, וזה לא התחיל בבום, אלא זה התחיל בהדרגתי שפשוט פתאום שמתם לב שאתם מנותקים ושמשהו מוזר קורה ואתם לא רואים רגיל ואתם לא מרגישים רגיל, הכל מאוד מאוד מוזר. למה זה נגרם? אולי היום אתם כבר אנשים בוגרים ועדיין חווים את זה ועדיין זה נמשך ואתם לא יודעים למה בכלל זה התחיל לכם. או שאתם עדיין בני נוער ועוד חווים את זה תקופה ממושכת ואתם לא יודעים למה זה נגרם. אז בואו נתייחס לזה בסרטון הזה. מה גורם לזה להתחיל בגיל צעיר בצורה הדרגתית ולא בבום? פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על תחושה של ניתוק וריחוף שנקראת בשפה המקצועית דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה שמתחילה מילדות. כמובן אני מדברת כאן באופן כללי וכל מקרה בסופו של דבר זה מקרה לגופו, אך ברוב המקרים זו הסיבה למה בכלל זה נגרם. ילדים שחווים ילדות לא יציבה מבחינה חברתית או מבחינת הבית, המשפחה, יפתחו כבר בגיל מאוד מאוד צעיר תחושה של ניתוק כמנגנון הגנה. אם יש בעיה בין ההורים שלי והם רבים הרבה וקשה לי להכיל את זה וזה מציף אותי וזה מפחיד אותי וזה מלחיץ אותי וזה לא נעים לי ואני אתחיל לאט לאט להרגיש תחושה של ניתוק שיום אחד אני פשוט אשים לב, אני אסתכל במראה ואני ארגיש מנותקת מעצמי או אני אסתכל על המציאות ואין לי משהו פה מוזר. אם מבחינה חברתית בבית הספר קרה איזשהו משהו, קורה איזשהו משהו שגורם לי להרגיש לא בנוח ולא נעים עם המורות או עם החברים, אז אני אתחיל להרגיש לאט לאט בהדרגה תחושה של ניתוק. התחושה הזאת נובעת כתוצאה ממשהו לא יציב רגשית, שאני לא יכולה להכיל אותו, אני לא יכולה להתמודד איתו מכיוון שאני עדיין כביכול קטינה, אני חסרת ישע באיזשהו אופן, לא יכולה פשוט להחליט דברים על דעת עצמי, אני נתונה להחלטותם של אחרים, ואז אני נמצאת ממש בחוסר אונים וחוסר שליטה שאין לי מה לעשות, והמצב הזה יכול להוביל בסופו של דבר כניתוק, שאז אני אתפקד, אני אהיה הרבה פעמים על טייס אוטומטי, אני אתנתק מהסיטואציות באופן רגשי, אני לא ארגיש, שבעיקר אני לא ארגיש כאב, אך יחד עם זאת אני גם לא ארגיש שמחה ואת הדברים החיוביים, וזה יגן ויגונן עליי. מה שקורה בדרך כלל זה שבגילאים מבוגרים גם עדיין לפעמים קשה לשחרר את התחושה הזו של הניתוק, מכיוון שבהכרח זה אומר שאני אצטרך לקבל גם את הרגשות השליליים. אם אני רוצה לשחרר את הניתוק, כי אני רוצה להרגיש את החיים ולהיות הרבה יותר נוכחת, ולהרגיש את המציאות ולהרגיש את העולם ולהרגיש את עצמי, אני גם אצטרך לקבל את העובדה שאני גם ארגיש רגשות לא נעימים לפעמים, שאני גם ארגיש עצבות ופגיעה ואשמה וכאב וכעס ועוד כל מיני תחושות אחרות, תחושות שליליות אחרות שיבואו לידי ביטוי שאני ארגיש אותם ושהפעם אני גם אוכל לבטא אותם. ברוב המקרים מדובר אצל ילדים שהם חווים את כל התחושות האלה, אבל הם לא יכולים לבטא את התחושות האלה מכיוון שאין להם שום מקום שבאמת מאפשר להם לבטא את התחושות האלה החוצה, ואז הם חייבים להדחיק אותם, והדרך הכי טובה להדחיק אותם זה דרך לנתק את עצמי. ברגע שאני מנתק את עצמי, אני לא מרגיש שום רגשות, אני יכול לתפקד, זה מנגנון הגנה, זה עוזר לי, זה מציל אותי, אבל כבר בגיל מבוגר יותר, הרבה פעמים זה פשוט הורס לי, מפריע לי, זה איזשהו דפוס שלפעמים קשה לשחרר ממנו, ומה שצריך לעשות כדי לטפל בזה זה טיפול רגשי, פסיכותרפיה שבו אני יכולה לחזור לרגעים האלה ולאפשר לעצמי להרגיש. כמובן שלפני שנכנסים לתהליך כזה צריך לבוא במוכנות וברצון של אני באמת רוצה להרגיש. אני באמת רוצה לשחרר את הניתוק הזה. לפעמים יש חשש לשחרר את הניתוק ואז ככה התהליך טיפול מתמשך ומתמשך ומתמשך עד לרגע שבן אדם באמת מוכן לשחרר את זה. הדרך שבה מטפלים בזה שמדברים על הילדות, על הרגשות השליליים שהיו שם, מה היה שם, מבטאים אותם, מציפים אותם. אני כועסת על ההורים שלי, אני כועסת על המורים שלי, אני עצובה, אני פגועה, אני כועסת, אני לחוצה, אני מפחדת. בעצם לבטא את הרגשות האלה ולתת לעצמכם לחוות אותם, את אותם רגשות שבעצם היו בכם כילדים שהייתם חייבים להדחיק אותם. מכיוון שלא יכולתם לבטא אותם ולא יכולתם להתמודד איתם ולא יכולתם להכיל אותם, ולכן הניתוק בא וגונן עליכם מהרגשות האלה, אך יחד עם זאת הוא גם ניתק אתכם מהמציאות. בעצם מופעל מנגנון הישרדותי שעזר לכם לשרוד את התקופה הזו בצורה הטובה ביותר שיכולתם בזמנו,
והיום הוא כבר לא משרת אתכם והגיע הזמן להיפרד ממנו ולשחרר. כמובן שחייב מוכנות ורצון, מכיוון שמדובר בתהליך שהוא באמת לא קל לילדים שחוו רגשות מאוד מאוד קשים שהרגישו שהם לא יכולים לבטא אותם. אז כמובן שזה לא קל לעשות את זה ולהגיד, אוקיי, אני הולך לדבר על מה שקרה ומה שהיה ולבטא את הרגשות שהיו לי שם ולהרגיש את התחושות שהיו שם. בעצם לתת לעצמי להרגיש כדי להמשיך את החיים חזרה ולהכיל את כל הדברים האלה עם הרגשות השליליים, פשוט לתת לעצמי רגע להיות שם. זה לא קל, זה אכן לא קל ולא פשוט, אך יחד עם זאת, זה יעזור לכם לחיות היום חיים טובים יותר. הרבה פעמים אנשים כאלה יחפשו את הפתרון הקצר והפשוט, איזשהו כדור או כלים, מה אני צריך לעשות, פרקטיקה, דווקא להימנע מהרגש, לברוח מהרגש, לברוח מלדבר על הרגש, אלא יותר להתעסק בדברים אחרים. והפתרון במקרה הזה הוא דווקא בדיוק הפוך, כן להתעסק ברגש, כן לדבר על הרגש, כן ללכת לעבר, למקומות המצולקים והכואבים, כמה שזה די כבר מאחוריי, מה זה משנה, זה כבר היה על זה. אם אין שם השלמה עם הרגש, אז יש בעצם ניתוק ויש פחד לחוות את הרגשות. החוויה הטראומטית היא בעצם הרגש שלא יכולתי לבטא, ולכן הופעל מנגנון הגנה. ומנגנון הגנה הזה נמשך מכיוון שהיום אני גם יכול לחוות את הרגש הזה, והרגש הזה הוא מתויג אצלי במוח כסכנה, וכדי למנוע ממני לחוות שוב את הרגש הזה, אז אני חייב לחסום את עצמי רגשית ולא להרגיש רגשות בכלל. ופה הפרדוקס, צריך לאפשר כן להרגיש רגשות, גם את הרגש הזה שאתם לא רוצים להרגיש אותו, וברגע שתוכלו לקבל את כל הרגשות שלכם, אז תוכלו גם לקבל בעצם ולחוות שמחה והתרגשות וכל הרגשות החיוביים. אם הסרטון הזה עזר לכם וענה לכם על השאלה, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!